אתה מצליח לשמוע במערכת הביטחון הלל, אגב, לא רק על הימים הבאים שצפויים לנו בלבנון, אלא בוא נסתכל במבט על חזיתות נוספות. כן, אז קודם כל, באמת, אם נסכם את עניין לבנון, בכל יום מערכת הביטחון מתמקד בנושא אחר. היו פה ימים מאוד אינטנסיביים בסוגיית החיסולים, וגורמים במערכת אומרים, אנחנו צריכים ללמוד את השמות החדשים שלמעשה מחליפים את אלה שחיסלנו, כי אנחנו כבר במדרג השלישי והרביעי. זאת אומרת, לא רק הקומה הראשונה והשנייה, וזה רק מראה עד כמה באמת הצלחנו בתקופה האחרונה. אני מזכיר את השיח על תמרון אפשרי, הכוחות שלנו נערכים, מתרגלים, לא סוד, זה כבר דובר, וייתכן מאוד שגם זה משהו שנשקל בימים הקרובים. בשעה שהיה שלך לזירות רחוקות. על פי דיווחים בעולם הערבי, גם בכירים באיראן, גם במיליציות בעיראק, ובוודאי שהחות'ים בתימן מתגוננים היטב, ודאי לאחר חיסולו של נסראללה. חשוב מאוד לשים לב לזירות הללו, גם מבחינה הגנתית, במידה ומי מהם ירצה לעשות פרובוקציה, אני מזכיר היום בצהריים שיגור מתימן לשטח ישראל, אבל גם להסתכל מהבחינה ההתקפית, אני לא יכול להבטיח או אפילו לרמוז שיהיה משהו בטווח זמן הקרוב, אבל כן להגיד שבשיח בין הדרג הביטחוני לבין המדיני מדברים הרבה מאוד לגבות מחיר מכל מי שתקף אותנו. אני מזכיר בשבוע האחרון 6 אירועים של שיגורים מעיראק, עוד 3 מהזירה התימנית, ובזירה האיראנית השתיקה יפה.